השכול שלנו רבות, נעמת הדורות. חג הפסח. אמרנו אתמול ששמו פסח, פה שמדבר. פסח לא שותקים. למה לא שותקים? התורה אמרה לו, מה תספר באוזני בנך? והגעת לבנך. בשום חג לא ראינו שיש מצווה לדבר. חג הפסח, פסח, שתקשיב. אנחנו תמיד מדברים על מדברים. יש הרבה מה לדבר. אם מפני החג עצמו, כל הכיסים המתלאות שהיו בו, אם זה קראת עם סוף, עוד כמה ימים, שזה דבר גדול, אבל המצוות שנמצאים בו, עדיין אנחנו נמצאים בליבם של המצוות. אכילת מצה, זהירות, מחמץ, ספירת העומר. תכף מיד אני אדבר על ספירת העומר שהיא המצווה המובילה במשך כל השבוע. אם כי שייכת לימי העומר, אבל כבר העומר מתחיל במחרת, במחרת השבת. ספירת העומר כתובה בתורה, מספרתם לכם במחרת השבת. קצירת העומר הייתה כשהמקדש היה קיים. ספירת העומר מצווה לחוד. כל מוני המצוות מונים קצירת העומר לחוד, ספירת העומר לחוד. ללמדנו שזו מתחילה עשה דאורייתא, וזו דאורייתא, אבל בימינו שלנו מקדש, אז קצירת העומר היא דרבנן. אבל ספירת העומר היא דאורייתא. אין חכם בעולם שאומר ספירת העומר דרבנן. לשכוח את זה לדם. למה לשכוח את זה? אתה רואה היום בפוסקים, אפילו מרן בית יוסף כותב בשם מרן, רוב מפרשים אומרים ספירת העומר דרבנן. אבל מנחתם של חכמי ישראל לבדוק כל ההלכה וההלכה, כמו שכתוב בספרי, הרי מפשפש בהלכות כדי שלא יעלו חלודה. אם אתה לא מפשפש בהן, בסופו של דבר יעלו חלודה. לצערי הרב, בדין הזה יעלת חלודה. המקור הוא גמרא. המימור אמר, אני סופר רק ימים, שבועות לא סופר. המורה לא נוכל לסופר רק ימים. אמר, ענה להם, זכר למקדש הוא, בסך הכל זכר למקדש. ברור שכולם עושים את המצווה הזאת, גם הפיקומן זכר למקדש. אוכלים בפיקומן, אם דאורייתא עוד הרבנן, ודאי דאורייתא. אז ככה טוען הממור. חוץ מהגמרא הזאת, במנחות סמיכי, אין לנו הדעה של אף אחד. להפתעתנו, כל הגאונים, כל הראשונים, עד הרמב״ם והלאה, כולם סוברים ספירת העומר דאורייתא. מה נעשה עם הגמרא הזאת? בעבר, לפני 50 שנה, שאלתי את השאלה הזאת מול הרב, הרב הראשי של טבריה, ובימי בעקין, הרב הראשי. אמרתי לו, ודאי שיש פה משהו שחסר לנו בגאונים, כדי שנדע למה לא פסקו כמו אמו. אמר לי, תראה, ראשית כל, לא צריך להתברך. אם אנחנו רואים שכל הגאונים, הרמב״ם, שהם מורשת קהילת יעקב, והם פשיטא לאו, שספירת העומר דאורייתא, מוכרח שיש להם איזה מקום. לא יכול להיות שגאונים והרמב״ם יפסיקו הלכה נגד הגמרא, ודאי שלא. אבל התבוננתי עוד יותר. כתוב, מצווה לממנה יומה, מצווה לממנה שבועי. מצווה לבנות ימים, מצווה לבנות שבועות. אבא יהיה מלא יומי ומלא שבועי. אבא יהיה לא נגד ימים גם שבועות. רבנן לבין רב השם, ישיבה השנייה, היו מונים ימים ושבועות. המימור יחידי היה מונה ימים לא מלא שבועות. אמרו לו, למה אתה רוצה? אמרו להם, זה אחד המקדש. עכשיו, האם יש מחלוקת בין התנאים, בין המוראים, אלה סוברים דאורייתא ואלה סוברים דרבנן? מסתבר, אם הוא עונה להם זכר למקדש, משמע שהם סוברים להפך. כי אם
היה חילוק דק, היה סיים לומר, מה, אתם לא מבינים? כיוון שזה, כיוון שכולנו מודים שזה דרבנן, מספיק, ימים, הוא לא אמר מספיק. אם הוא היה אומר מספיק, הייתי אומר כולם סוברים דרבנן. וכאן הרעיון שחתמי הרב שלום אמר לי, אתה רואה כל הדעות, כולם אומרים, מפרשים, מרן, כולם אומרים. גמרא אמרה, זה אלו מונים ימים, אלו מונים שבועות. הרמב"ם אומר, מונה ימים ולא שבועות. מה אמר? מה הסיבה שלו? שזה זכר המקדש. זו דעה שלו. אין דעה כזו בגמרא, חוץ ממנו. והדעה הזאת, או שהלכה כרבים הוא יחיד, או טענה אחרת של אלה שסוברים דרבנן, הם אומרים, שמע, כיוון שהמימור נאמר בסוף, אז העיקר כמו המימור. ככה הטענה שלהם. ואני מול הטענה הזאת, לא הייתה לי תשובה. אמרתי לחכמי, טוב, אין לי תשובה, אבל נודע שכל הגאונים והרמב"ם מכירים את הגמרא הזאת, איתו טוב ממני, איתו טוב לכולם. זה הדבר היחיד שלי. אחר כך הגיע לידי שאלתות של מירסקי, תרשי ללמד, ואז אני מוצא שמה שאלתות של רב חיים משפחה גאון. זה ראשון הגאונים, היה רב בסורה. ממש אחד רבן סבוראי, הראשון שפסק על הכל זה השאלתות. הוא מעתיק את הגמרא הזאת. אומר, המימור מנה אומר ולא מנה שבועיים, אמר זכר המקדש הוא ולת הלכתה כבתה, ואין הלכה כמותו. זה היה לי כמו מציאת פעל פייס. אז הנה, עכשיו יש לנו מקום של גאון שמביא את הגמרא ומסיים עליה והלכה לא כמותו. אז הדעה הזו שאמרתי שאין לי תשובה עליה, קיבלתי עליה חותמת מהגאון שהסברה הזאת, או שיחיד ברבים אתה כרבים, או שהסיום של הגמרא היה בימימור, ממילא אתה מבין שהלכה כמו מימור. באה השאלתות ואומר, ולית הלכה כבתי, הלכה לא כמותו. אז הדעה השנייה לא נכונה. אז נשאר לנו הדעה הראשונה, שהלכה כרבים, שזה דאורייתא. עכשיו, מרגע הזה, שאתה נמצא בדור ההוא, לפני 2000 שנה, אתה מבין שההלכה היא ברורה. אין ספק שאף אחד בעולם לא יכול להגיד שזה דרבנן. מכאן והלאה מתגלגלים דברים במשך כל הדורות. חכמי אשכנז שלא היה להם דברי הגאונים בכלל, לא ידעו, לא היה גמרא ערוכה, עשו את המהלך שאני עשיתי, רבים ויחיד בסוף, ספק, אף אחד לא אין הכרעה. אם היו רואים את השאילתות שאמר ולית הלכתה כבתה, לא היה להם שום ספק, הם לא היה להם. לפני 800 שנה, חכמי התוספות בנו על המילה זכר למקדש, שאמר על אמו, שהלכה לא כבודו. שימו לב איך חלודה נכנסת והיא תופסת ועושה בעיות. חלודה זה לא מילה שאני אמרתי אותה, חלודה אמרו אותה תנאים. רבינו הקדוש אמר, לשפשף בהלכות כדי שלא יעלו חלודה, שתהיה הלכה ברורה. התוספות אומרים, זכר למקדש, אז זה מצוות דרבנן. שאלה, מי שנמצא בבין השמשות, הוא לא ספק יום ספק לילה, הוא רוצה לספור את העומר, מותר לספור את העומר, הגיע היום או שעדיין לא. היום אומרים, כיוון שזה דרבנן, מספרת העומר דרבנן, שתיים דרבנן, זמן בין השמשות דרבנן, אפשר להקל. תראה דרבנן, אפשר להקל, ואז התירו לספור את העומר אחרי השקיעה בעומר. ככה הדעה של תוספות חכמי אשכנז וצרפת. לעומתם, חכמי אנגליה, הם, המזל שלהם שהגיע עליהם הספר של הרמב"ם. אלו באשכנז לא הגיע עליהם ספר הרמב"ם. אלו הגיע עליהם ספר הרמב"ם. אלה שנמצאים באנגליה אומרים להם, חכמים, מה אמרתם? תראה דרבנן. אבל הרמב"ם פסק ספירת העומר דאורייתא. ומילא יוצא, מה שבניתם פה, ספר ספר נפל.
אתה מראה הדעה של חכמי התוספות, הם באותו דור, אלה בצרפת ואלה באנגליה. כשאתה מראה אותם, אתה מסתכל, אתה מבין איך הייתה ההבנה בחכמי הדור ההוא. אתה מבין גם כן שהם מבינים שהרמב״ם פשיטא ליה דה דאורייתא. כל הקושיות מאחורי הגב. למה? אין מה לעשות, כי יש פה הכרעה, הלכה כדברי המכריע. בספקות צריך שיהיה מכריע. יש מכריע, הלכה פשוטה. ככה אתה מבין שהספירת העומר היא דאורייתא לכולי עלמא. חזרנו חזרה ליישוב הראשון. משום מה, תוספות חכמי אנגליה לא הגיעו לידם של הראשונים, וכל הראשונים שרגילים במקום תוספות של אשכנז וצרפת, הלכו אחריהם. ואז הם מעתיקים הכל, כמו שאומרים לתוספות, זכר המקדש וזה מרבנן. עד הר"ן, רבנו נשיא לפני 600 שנה, גם הוא כותב אותו דבר. הרוב מפרשים, ספירת העומר דרבנן. ומר"ן מעתיק אותו. אומנם הוא מסיים, אמר הרמב״ם, אמר דאורייתא, יש דעה אחרת של הר"ן מסוכה, וגם במסכים, שהוא אומר דאורייתא. אבל משום מה הר"ן לא ראה את שני המקומות האלה, ראה את המקום הזה שאמר, רוב מפרשים את הדבר. עכשיו כשאתה מסתכל על זה, אתה מה אתה אומר? אלו לא ראו את כל הגאונים האלה, לא ראו חכמי תוספות אנגליה, אז מתי אנחנו נעשה כמו אלה? אבל משום מה, כל חכמי הדורות מלפני 400 שנה עד היום, ראו את דברי מדע שאמרו, רוב מפרשים את הדבר, ועד היום, גם ראו את זה, עושים על המשום. כולם אמרו, צריך לעמוד על הבן. ב-50 שנה, שלחתי לו, אמרתי לו, יש שאילתות שאמרו על המימור, לדרך אחד כבטא. כבודו לא ראה את זה, כבודו ידע, ראה שזה לא נכון. אמרו, מפרשים, מה קיבלת בקשר כבר נכון? אתה רואה שזה לא נכון. במקום להחזיר עטרה לרשמה, אתה עושה הפוך? אין תשובה. חר זמן, כשהייתי מברר בעניין תורה, איך דעת מרן בפסיקת ההלכה, אני רואה, בלעת מצאתי, והיה זה דבר חכמים, אמרתי לו, הנה, אתה רואה, מרן שאומר לספירת העומר דאורייתא. אבל איפה? פתחתי לו, הוא תסתכל. בבדק הבית זה תיקון של בית יוסף. אומר, בסימן תפ"ט. וכתב עוד הרמב״ם בפרק הנסגר, שנשים ועבדים פטורים ממצווה זו. הרמב״ם כותב שספירת העומר, נשים ועבדים פטורים ממצווה זו. כותב מרן בפרק הבית. וכן בדין, ככה, בראש זה ככה. למה? שבסוף העשה של הזמן גרמה היא. אז מה סובר מרן? שזה מצב עשה מהתורה או מדרבנן. אם זה מהתורה, אז הוא מאשר את דברי הרמב״ם שפסק נשים פטורות, למה? מצב עשה ששמן גרמה. לכן הוא מצדיק את דברי הרמב״ם. איך הוא מצדיק אותם? וכן בנינו, ככה הערכה. אז ואתה עומד לא ראית. ולכן כיוון שהרמב״ם פסק שיהיה נשים פטורות, אתה מבין למה? פשוט. כל מצב עשה ששמן גרמה, נשים פטורות. נו, מה לעלות של מרן? ספירת העומר דרבנן או דאורייתא? בבית הבית אתה רואה שהוא חזר פה. אז חכם מאיר אמר לי, יישר כוח על הדיוק שלי על זה. כי אמרה, וכן בדין שכתב מרן בבית הבית מוכיח בעליל ספירת העומר דאורייתא. אז ראשית כל יש לנו הסכמה של מרן שספירת העומר דאורייתא. זה מדעתו של מרן עצמו. בלאו הכי, הרי בעלמא, כמלן, הלכה כמו הלכה, כבר לא ראות מרן. אבל אם מרן לא ראה ראשון שלא עלתה על ספר, והראשון הזה חולק עליו, מרן אומר, אני מבטל דעתי ודעתו של הגאון הזה, והם עוסקים גאות. לא צריכים לקבל ראות מרן בזה. וכאן ראינו שכל הגאונים והראשונים שמרן לא ראה אותם, ומנה יוצא שספירת העומר דאורייתא. חוץ מזה, דבר שלישי, המאיר היא שקדם לרן, המאיר היה קרוב ל-800 שנה, פחות מ-100 שנה מאחורי הרמב״ם, הוא כותב בשלושה מקומות, כל המפרשים סוברים דאורייתא, וכסת מפרשים סוברים דאורייתא.
אז המאירי שסמוך לרמב״ם ואחרי הרמב״ם אומר שקצת מפרשים צהובים דרבנן. אם הרן היה רואה אותו, היה סומך על הרן שהוא עוד 200 שנה מאוחר, ודאי שלא. כמה שאתה מקדים את ההלכה, כמה שאתה מקדים את התורה, אתה סומך. אני יכול לומר שאולי אני טועה בהבנה שלי, בסברה שלי. יכול להיות. מאז עד היום אני רחוק מהם. אבל כשאני נסמך עליהם, אתה רואה שחכמי תוספות חכמי אנגליה פשוט הראו מהרמב״ם שזה דאורייתא. והם טוענים על תוספות חכמי אשכנז, מה אתם אומרים דרבנן? זה דאורייתא. זאת אומרת, הם מבינים את ההלכה ככה. אז אני בסך הכל הבאתי אותם. כמו שאני מכריע בדבר, אני חולק על מישהו. אני אומר את הדעות שלי, אני אומר את זה, שהם פסקו. ואז אמרו, חכם היה אומר, עליך אני סומך יותר מאשר על החברים האלה. ואתה אומר, אבל אתה לא מכריע בעצמך, אתה לא פעלש. אתה מבין מה יכריעו הראשונים. כמו שאתה מביא אותם, תתנו לדעו איתם. אתה יכול לבוא להכריע במראה שאתה כמו מבוא, בשעה שישבו לעיניים, שאילת אותו בלך ולד ילחידה כבתה ואין הלכה כמותו, מי יכול לעזור דבר כזה? אומר הבדור שלנו העקשנים לא מבינים כלום. ואז הם אומרים, אתה צריך לדעת כבתה, אבל חלו כמותו לספור שבועות, אבל זה שדאורייתא, זה שדרבנן, עדיין חייב. מה רע בזה? מה רע בזה? מה קורה לשאילתות שהוא אומר לו עובדת יחידה כזאת? מה הוא קשה לו השאילתות שהוא שאל שהוא פסק המחאות על החלוקים אומרים? על מה? שהוא אמר למנות ימים, אנחנו לא מונים רק ימים, גם שבוע. מה היה קשה לו השאילתות? זה מונה ימים, זה מונה שבוע, מה הבעיה? הוא לא תראה שום דבר, הוא כמה להתחיל כזאת? כשהשאילתות קוראת הגמרא, זה לא מונים ימים ושבועות, ימים ושבועות וזה אומר רק ימים, ואמר טעם, לא עשו מעשה שהוא מעיל על המעשה, הוא מעיל על הטעם, הטעם. אמר זכר למקדש הוא, ולך מלכת הקלטה, הוא חזר על המספר או על הטעם, על הטעם. אז אתה מתרחק. אז אם ככה היה מחלק, אומר. מה זה? אם ככה היה מחלק, אומר, לזכר המקדש, דרבנן. מי מחלק? מה הוא קשה לשאילתות? השאילתות, העין שלו לא היה כמו שלנו, במיותר. כל דיו היה להם יקר. אם הוא כותב דבר, אז הוא אומר, ולא ידיח את הכיבתי, הכוונה, הלכה לו כמותו, במה? בספירה או בטעם? בדי בטעם. כי ספירה, אין לו, הוא אומר, כל העשר שעשו. השאלה אם זכר למקדש גורם לזה שהיום אנחנו נראה רק ימים? לא. זה מה שאני אומר. עובדה שהוא אמר, הגמרא אמרה, הגמרא לא השאירה ספק. הגמרא אמרה, הממור מנה אומר ולא מנה שבועה, אמר. מה זה אמר? שאלו אותו, למה אתה סובר? אמר להם, זה אחר מרגש. זאת אומרת שהוא סובר, שאתה אמר דה רבנן, לכן אני לא צריך. כשבא השאילתון ואומר, הלכה לו כמותו, על מה הוא חוזר? על המספר? על הדף. על שני, בוא נגיד. לא, אמר. על האמר הוא. אני לא, השאלת הדובר בלתך יבטא על ההתנדות שלו, על הטעם, הטעם, אמת או לא אמת? כי מטעם אמת, כל הדברים נופלים. הטעם או הטעם? מי שמעיין ישר ועמוק, אין דבר זה רק דה חוקים. מי שעושה להעמיד או חוקים טוב, יבוא לרמב״ם ויעמוד ויגיד לו, תשמע רמב״ם. כתוב בשפתי לכם מחל השבת, מיום הבאכם אל עומד תנופה, וכשפתם את כסירה. עכשיו שאין כסירה, הכל זה רבנן. הרמב״ם לא מכיר את הפסוק הזה, רק אתה מכיר את הפסוק הזה. בוא נגיד בשאילתות, אתה כמתי פירושים. אני מקבל דבריך. מה קרה לרמב״ם שפסק דאורייתא? מה הוא מבין בגמרא ובשאילתות? יש לך תשובה? אין לך תשובה. יש לי תשובה. אז תשאיר את הדברים כפשוטה. כשאתה מבאר, אני לא מכריע מדעתי, לעולם לא. הרמב״ם הוא שהכריע, הוא הכריע. כיוון שהרמב״ם הכריע, אני מבאר את דעתם, לא יכול. זה שאני מבאר, אחרי שאני אומר דעתי, לא, לעולם לא. אני מעולם לא תשמע ממני, הלכה אחת שלי, אני לא בעל הבית על התורה. בעל הבית הם רבותינו. אז הם אמרו, שזה עשה מהתורה בכל מקום, בכל זמן, זאת אומרת, הספירת העומר דאורייתא לפי הרמב״ם ולפי כל הגאונים. רבי גאון שאלו אותו על מה שאמר בהר, על מי ששכח יום אחד, שאומרים הספר יום אחד, אמר אין תמימות, לכן הוא פתור. הפסיד.
אז אומר רבי גאון, אני לא מבין, מה הבעיה? יום אחד, אתמול היה אחד, היום שתיים. זאת אומרת שהוא לא סבב ביום. עכשיו הוא עומד ואומר, אתמול היה אחד, היום שתיים. אז ודאי שמדובר על מה שאדם שלא סבב ביום. והדבר הזה, מרן לא ראה אותו, בבית יוסף. הוא העתיק מאורחות חיים, מה שאמר הטור, בשם רבי גאון, שימים בשבועות, כולל הצו לעצמה, ואמר מרן, אולי הדין הוא רק שהוא ספר ימים, אז אולי מועיל. ואם לא, לא. מהספק, אני מבין, גם אני הייתי אומר, אני הייתי ככה, הייתי מוכרע. אבל אחרי שאתה רואה, רבי גאון בתשובה שלמה, מובא בספר רבי יצחק בן בלעז, נענה שערים, מובא בתשובת הגאונים אסף תרפ"ט, כתוב בתשובה שלו באורך, מובא הלשון שלו. ושם אתה רואה בין היתר, שהרבי גאון אומר, גם בתורות של ארבע כנפות, אם אדם חסר לו פרשה אחת, אתה התורה הייתה אומרת, אם היה חסר לו ציצית אחת, התורה הייתה אומרת, אם היה לו חסר לו ארבע מילים, התורה הייתה אומרת, אתה רואה שהוא מדמה ספירת העומר לתפילין, ללולב, לציצית, אתה מבין שהוא מדבר על זה מעשה דאורייתא, לא מדבר על קבלן. אז כבר אתה רואה שכבר הגאון פשוט עלה שזה דאורייתא. כל העניין הוא האם כל לילה מזרף לעצמה או לא, וההכרעה שלו, שלא כל לילה מזרף לעצמה. ונתון ככה הכריע, גם מרן כמעט הכריע ככה. ברגע אבל אמר אבל אולי ספירת יום, וספירת יום הוא כבר משהו מקום. רק כבר מי שבזרח אבל אין לסבורים, אבל לא שזה עושה משהו שזה יגרום לברך או לא לברך, זה לא מוזכר בשום מקום. זה המצאה של מרן שהוא מעלה אותה. כל הערבים נתמכו על הסברה הזאת, ולא ראו תשובת הרב הגאון עצמה. אז ודאי שיכול לעשות. לכן, כשאתה מנקה את ההלכה, אם אתה מבין אותה טוב, אתה מבין אותה טוב. מה שאלה? אני אומר, הראש, בתוספות, אורחות חיים, והר"ן כותב שרוב המפרשים סוברים ברמב"ם, איך הכסף מביא את זה? הם לא אמרו מפרשים. הם לא אמרו מפרשים. הם לא אמרו מפרשים, רק הר"ן אמרו מפרשים. הר"ן לבד. לא, אבל הראש, בתוספות, ואורחות חיים, ועוד הרבה. הראש ותוספות הם סוברים כמו לשון חכמי אשכנז, זה לא רק לשון חכמי אנגליה, של שטח עבודה מהרמב"ם. בהתחלת השיעור הסברתי את זה בהרחבה, אתה לא היית פה. על כל פנים, שספירת העומר דאורייתא זה דבר ברור, מובן מאליו, מוכרע עם הכרעות, זה לא דיבורים שאני מוכר בברכאות, זה דברים שיש להם מקור בגמרא, הלכה יחיד לא אומר לך כרבי, והגמרא מביאה סיפורים, בישיבה של אביה, בישיבה של רב אשה, כולם היו מסופרים ימים ושבועות. אף אחד לא ספר ימים בלבד. אני לא היחידי. ועל זה עלה בשאלתו, ואמר, ולתת את הכירתה. וכל הגאונים שבאים אחריהם, לא נזכר אפילו שם עצמנו, שהם מזכירים שזה דרבנן. כולם לא ראיתם. אף אחד לא ראיתם. גם השולחן ערוך פוסק גם ימים וגם שבועות. מה זה? גם השולחן ערוך פוסק גם ימים וגם שבועות, ואף על פי כן הוא פוסק דרבנן. מה השאלה שאתה שואל? אני אומר שרואים שגם הראשונים שפסקו כרבנן, הם פסקו שגם ימים וגם שבועות. כלומר, הם הבינו שיסוד המחלוקת היא האם עושים כולה תקון רבנן כי אין דאורייתא תקון, או שבגלל שזה רבנן צריך לעשות איזה שינוי. לא מצד שהמחלוקת אם זה עצמו המחלוקת אם זה דאורייתא או דאורייתא. אתה אומר את הדברים שמרן כתב אותם בכסף משנה בבית יוסף וכל האחרונים ללא סוף. ראיתי את כולם. זה הכול. אני מסביר לך, המקור של ההבנה הזאת היא טעות. אחר מבחינת בתורתם, לפני. כשהביאור בשאילתות, הם רוצים לבאר בשאילתות שאמר, ולתת לדעת כבתי הכוונה, אין הלכה כמותו לספור ימים ולא שבועות. אלא העיקר, כמו שהרזה שם במקור, במאור, זה אומר, ששם צריך, אז ודאי סופרים את זה, אבל מה הגעולה, ספירת העומר דרבנן. אבל זה דחייה, זה לא הוכחה. אבל אני טוען שהשאילתות היה סמוך, ראשון, סמוך לרבנן סבוראי של אחרי הגמרא, והוא מביא את אביה ורבנן דברי אשר והמימון שעמד לרבנן. והוא אומר, ספר ימים ולא ספר שבועות, אמר, הכוונה שאלו אותו, למה אתה סופר רק ימים ולא שבועות? אמר להם, זכר למקדש, הוא, השאילתות מעונה שם אחריו מיד, ולית הלכתה כבתה. מה הפירוש של לית הלכתה כבתה? כאן תלוי העניין. אם אתה מבאר אותו
ראית את זה כמתי הכוונה שלא הם 80 ימים, רק גם שבועות, או שהוא חולק על הטעם שהוא הייתה, זה לתת את זה כמתי שהוא זכר המקדש. האם זה חוזר על הטעם או חוזר על המספר? העיון הישר מחייב אותך לשאול את השאלה בשביל להבין ככה המשקל, בשביל להבין, בשביל לדעת לעיין, הוא שואל, מה הוקשה על השאילתות שאמר ולתת את הרכב הזה? היה מניח לגמרי כמו שהיא, אלה סופרים ימים, אלה סופרים ימים, אלה סופרים לשבועות, לא בעיה, לא איך אתה אומר לזה? כשהשאילתות אמר ולתת את הרכב הזה, מוכרח שהוא חוזר על הטעם, שהרי אתה רואה הגמרא אומרת, אמר זכר למקדש. אז על אמר זכר למקדש, עונה השאילתות, הנחה מרקים אותו. זה לא זכר למקדש. אתה מבין? אז אם ככה, זה הטעם, זה הבירור הנכון. ולכן, זה הבירור, אז כל הבירור שבירור לך מבחינה לא נכון. והראיה הזה, אם תגיד, תדחה אותי, יכול, אתה יכול לדחות אותי, מה אני אומר לך? אבל אתה לא יכול לדחות את כל הגיונים שבאו אחריו, וקום והרמב״ם שעבר דרדיר הוריידה מה הם הבינו בשאילתות והם היו קוראים לשאילתות יותר מאשר האחרונים ומרן ובכל האחרונים ההבנה שלהם עוד יותר גבוהה מאשר ההבנה וגם כן חכמי תוספות אנגליה סמוכים לחכמי תוספות אשכנז הם הביאו דרבנן מהגמרא זה גם מודגש והשאילתות והתוספות חכמי אנגליה אומרים הרמב״ם פסק דרדיר הוריידה מה אתם אומרים בכלל? אז הם דחו אותם אז ביניהם המחלוקת. אז כשאני אומר את הדברים, לא משנה שאני לא ידעתי, אני מעלים, אני לא קיים פה. אני מסביר את ה... תראו איך זה הולך. אז העניין הוא שספרד העולם דאורייתא זה למעלה מכל ספק. אין ספק שזה ככה. וגם מה שהר"ן אמר דרבנן, המאירי כתב מקצת גאונים ומקצת מפרשים סוברים דרבנן. ומר"ן לא ראה אותו. שלוש מקומות, ודאי שמר"ן היה מעדיף דברי המאירי על דברי הר"ן. על כל פנים, כל הפעמים שהסברנו למה פוסקים ככה, וגם מרן בעצמו, בבית הבית, כותב, נשים בעבדים פטורים, אומר מרן בבית הבית, וכן בדין, שהרי מצוות עשה שהזמן גרמה היא, זאת אומרת, שהוא מודה שזה מצוות עשה מהתורה, ולכן צדק הרמב״ם שאמר שנשים פטורות. מה אתה מבין למרן? שהוא סובר, לא ראית, מרן עזב לו בבית הבית, מה שאמר בקשר. כשאתה מתבונן טוב, אתה רואה, אתה מבין, שהחכם לא ישב שקט, אלא שקל על לימודו, חזר והבהיר בתיקו. עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים שספרד העומר דאורייתא, אנחנו מבינים דבר אחד, אנחנו צריכים להיות זהירים במצווה הזאת, שלא תברח לנו, הרי בזוהר הקדוש שכתוב, אדם שהוא לא סופר את העומר כראוי, חסר לו בספירה, הוא לא ראוי לקבל תורה. למה? כשאדם לא עושה ספירת העומר, הוא מגלה שהוא מצפה לביאת שבועות כדי שיקבל את השפע הגדול. ואם הוא לא סופר, משמע שהוא לא סופר את הספירת העומר אפילו ממטר כמו שאומרים היום. הוא לא סופר, אז תשאר שם. מחלקים את המתנות בערך השבועות, הוא עלה מדרגים. למה? אתה חיכית לקבל משהו? לא. בגלל שאתה יושב איתם, אתה מקבל? לא. אף מי שחיכה. מי שספר את העומר, הוא מקבל. לכן צריך לזהר בספירת העומר. רבותינו החידה עליו השלום ונשחק עליו השלום, היו עושים סימנים. היה להם תפילות, תראה בעבודת הקודש, תראה בלשון החכמים. היה להם הושענות, הושענות, כאילו מסוכות. או שענה בספירת יום, ספירת יום אחד, שני ימים, שלושה ימים. למה עושים את זה? כדי לא לשכוח חס ושלום ספירת העומר. זה לא אומר, אין שום עניין, מי שאמר ספירת העומר זה הורייתא, מי שאמר להיזהר בספירה, זה לא דבר שהוא סותר אחד לשני, ההפך. זה כל דבר הדין שלו. אתה לא יכול לבטל מצווה מכל העולם, ברכה שהיא צריכה להיות. אתה מבטל אותה? לא שייך. לכן, צריך להיזהר לספור כל יום ויום. אם אתה מפסיד יום אחד, הדין הוא שיכול להמשיך לספור עם ברכה ביום הבא. אלא שאני חשבתי בזמנו לפני למעלה מ-10 שנים, כבר 20 שנה, אבל פנים, חשבתי שמהראוי, מכיוון שכבר נהגו 400 שנה, כמו מרן, שמי ששכח,
לא יכול לזכור רק עם ספר ביום. לכן, ההלכה כך, כשאדם שגג, טעה, טעות, יכול לסמוך על הטעות ויכול לסמוך אדם שהזיד, כמו שלא התפלל ערבית או ש... למה דעתם? כונסים אותו חכמים שלא יכול להמשיך לספוג את העומר באותה שנה. כאן הספוג את זה והספוג את זה הוכחות לזה. כל החכמים של הדור חלקו עליו. אני שתקתי. ככה נראה לי, ואיני אומר גם לא דעתי. לאחר זמן מצאתי בתשובת הגאונים, שנשאר בתשובת הגאונים בכתביאל עמוד אחד. כתוב שם באנגלית, זה מה שנשאר מהדף. ומה כתוב שם? אם בשוגג ימשיך לספור, ואם במזיד חלצו אותו חכמים שלא יספור. אמרתי ברוך השם, קיבלתי דעת הגאונים. אני אמרתי להם אמרו. אז מכאן מעלה תגיד לי מילה אחת, תשמע, אני לא יודע, לא מבין, דבר אחד. הגאונים אמרו, אבל מי שכחתי, כיוון שהוא בשוגג ימשיך. במזיד, ולכן הלכתי, אדם ששכח ספירת העומר, אם הוא מזיד, אסור לו לזכור. ואם הוא שוגג או טעה, יכול, טעה בספר הפוך, לא חשוב, אתה יכול להמשיך. וכן חזן, שהוא עולה, כבוד הציבור, אגיד לה, אני לא ספרתי, להתבייש מהם, אתה יכול לספור את זה, אין שום בעיה. למה? מכיוון שבעיקר דין כל לילה נוסעת לעצמה, זה לא ברכה לבטל. אלא שעשו לו קנס, קנס זה משהו אחר. אבל מה? אדם צריך לזהר ולעשות סימנים כל לילה לדעת את המספר ולא שלא אדם לא יפסיק על שלא את המצווה הגדולה הזאת. אז אדם צריך לדעת, ברגע שהוא סופר את העומר, הוא מונה עבר יום, עבר יומיים, עבר שלוש, עבר ארבע, אנחנו לא מחכים, עבר תשעה וארבעים יום, עוד יום אחד אנחנו מקבלים את התורה. מגיע שבוע עוד אדם מקבל את התורה. לכן צריך אדם לזהר, להשתדל, כל ההשתדלויות, לעשות כל ההשתדלויות שלו. מי שיספור את העומר כראוי הגיע בשלמות לאור הגדול שקיבלנו בליל פסח והושפע עלינו כל הלילה עד למחרת כל היום, עד קצת כוכבים של סלסול בערב השפע עולה לנו. אבל מכיוון שהאור היה גדול מאוד, הרושם עדיין קיים. אנחנו חוזרים, מחזירים אותו לאט לאט עד שבועות, השם יזכה אתכם ואותנו, כולנו בכתר טובה, אמן כי נהיה עצמי. וכן אגב, השם אומר לסם, חדוש ברוך הוא לזיקות את ישראל, וכן אגב, השם אומר לסם, חדוש ברוך הוא לזיקות את ישראל, וכן אגב, השם אומר לסם, חדוש ברוך הוא לזיקות את ישראל, וכן אגב, השם אומר לסם, חדוש ברוך הוא לזיקות את ישראל,